בוקר טוב לך, אדוני השר. שלום, בוקר טוב. איך זה שאתה לא שם? קודם כל, נשלחה משלחת מקצועית בראש ובראשונה, ואני אומר לך שיש התרגשות מאוד גדולה. האמת שכן. להערכתי, עכשיו נתב"ג היה פתוח, הייתה רכבת אווירית של ישראלים מכאן לדובאי. היו כבר קופצים לביקור. להערכתי היה 200-300 אלף ישראלים, היינו חוזרים, אתה יודע, לימים של טורקיה. אם אתה זוכר שישראלים באים וכובשים יד, אז יש בהחלט לישראלים רצון לבוא ולראות, ושאתה רואה גם את המחוות הקטנות של אנשים. אנחנו לא חוכמה, אנחנו עושים לכל מקום שמוכנים. אבל אני רוצה לדבר איתך גם על עוד דבר. יש דריכות מאוד גדולה בקרב הקהילה העסקית. הקהילה העסקית רואה פוטנציאל מאוד גדול. ובואו נדבר, אנחנו מדברים על מדינה שהיא הכלכלה ה-30 בגודלה בעולם. עם יותר מ-70 אלף דולר תמ"ג לנפש בישראל, אנחנו קצת מעבר ל-40 אלף דולר. יש לא מעט חברות שכבר ממש עכשיו עושות התאמות למוצרים שלהם, גם לשפה הערבית, לראות איך משלבים, איך מוכרים. יש צמא גדול מאוד, גם הם רוצים טכנולוגיה ישראלית מן הצד האחד, ואני להערכתי, פוטנציאל הסחר בין ישראל לבין איחוד האמירויות, תוך 3 שנים יגיע ל-4 מיליארד דולר. וואו. המשמעות היא של תוספת... של מחירות שלנו לשם? שלנו, לא, סך... הכנסות עלינו למדינה. בערך 2 מיליארד דולר מכל כיוון. המשמעות היא תוספת של 15 אלף מקומות עבודה. זה רק פוטנציאל הסחר... התחלתי. של הייצוא. בנוסף לזה, תוסיף השקעות בין המדינות. אין לי ספק שאנחנו נראה כאן אמירתים שמגיעים להשקיע בישראל וישראלים, שמתכננים להשקיע בדובאי, והרובד השלישי זה רובד התיירות. לכן אנחנו באמת מדברים לא על הסכם שלום שיבוא ויגיד שיש שגרירויות. אנחנו מדברים על ביזנס. הסכם שלום משמעותי. כן. על ביזנס, על תיירות, על קשרים, שאין לי ספק שיבואו עוד וראית, הסכמים בעקבותיו. וראית את ידיעות אחרונות הבוקר, יוסי יהושע חושף, שראש הממשלה כבר היה שם. אני יכול לומר לך, ראש הממשלה היה שם, ראש הממשלה גם היה... זהו, אתה מאשר? זה אכן היה? ראש הממשלה, גם הפרסום של יוסי הוא פרסום מנכון, ראש הממשלה, אני אומר, גם היה במדינות נוספות. להערכתי, במהלך החודשים הקרובים תהיה מדינה נוספת מהמפרציות ומדינה נוספת מאפריקה, שיבואו ויחתמו הסכמי שלום עם מדינת ישראל. הרי תראה... מדברים על בחריין, מדברים על... על סודן, על בחריין, מדברים, כן, על בהחלט גם על סודן, לדעתי גם מדינות נוספות שיכולות להגיע. אתה רוצה להגיד לי מה בעצם? אתה אומר לי פה שראש הממשלה מטייל במזרח התיכון, וגם ישראלים נוספים מטיילים להם בבירות קודם כל, ישראלים היו מבקרים באבו דאבי, יש להם צמא לטכנולוגיה. אבו דאבי זה עוד ניוז, מה שנקרא. נכון, לטכנולוגיה ישראלית למוצרים וביטחונים ישראלים. אבל אני שואל אותך על ריאד, למשל. אני שואל אותך על מקומות אחרים. ישראלים נמצאים, אני אומר לך, בכל מדינות המפרץ. בכל מדינות המפרץ. נגדיר את זה ככה, במדינות המפרץ... בוטס און דה גראונד, מדינות המפרץ צריך לבוא ולדרג אותם לפי מידת הקשר שלהם לדת האסלאם. ככל שהקשר שלהם לדת האסלאם, ככל שהם פחות... קיצוני. שנקרא, רדיקלים אני יכול לקרוא לזה. אני אקרוא לזה. ככל שהם פחות רדיקלים, ההסכמי שלום יגיעו יותר... נהיה פוליטיקי קורקט. אבל בואו גם נודע על הדברים. חוץ מההתרגשות, אני אומר, הכלכלית העצומה שיש כאן, יש כאן חזית. יש כאן חזית ביטחונית למול איראן. וכבר הם הפנימו. שמי שמאיים על יציבות האזור, זאת איראן. אגב, איראן, בכל מקום שהיא נמצאת, האזרחים שם סובלים. תראה מה קורה באיראן עצמו. כן, לא, זה מה, אנחנו יודעים. בוא נלך על פוזיטיב, עזוב את האיראן, אנחנו יודעים את הבעיה האיראנית. אז כאן אני אומר... אפשר לעשות תוכנית נפרדת על האיראן. בשורה אדירה, אין לי ספק שהשמיים יפתחו, אנחנו נראה שם מאוד חברות. אבל רגע, אמרת קודם שיש עוד מדינות בדרך, תן לנו את השם. אני אגיד לך ככה, אחת במפרציות ואחת באפריקה. אחת באפריקה, אחת במפרציות, שתי מדינות בדרך, ולהערכתי יבואו מדינות נוספות בעקבותיהן. המתנה הגדולה היא סעודיה בסוף, אנחנו כולנו מתים לסעודיה. מה זה מתים? רוצים? קודם כל יש קשר בין MBS ל-MBZ, בין מחמוד בן סלמן לבין מחמוד בן זיאד. אין לי ספק. בין נתניהו. גם בין נתניהו. ומה שהם רואים, שיש את העוצמה האמריקאית שנמצאת כאן, שמובילה את היציבות האזורית, ואני אומר את זה בצורה ברורה. אם הם חושבים אותה מדינות על הכדאיות הביטחונית והכלכלית שלהם, זה עובר בקשר עם מדינת ישראל. ואגב, הקשר הזה הוא דו צדדי. שתי המדינות ייהנו. אנחנו משלימות, אנחנו מדינות שמשלימות אחת את השנייה. מדינה אחת עם יכולות טכנולוגיות, מדינה שנייה עם אוצרות טבע, שלמעשה מחפשות, גם הן מבינות שהחשיבות של הנפט יורדת והחשיבות של הטכנולוגיה עולה. ולכן שיתופי הפעולה הם משמעותיים מאוד.
אין לי ספק שממש בזמן שאנחנו יושבים כאן, חברות עסקיות מתרגמות את הברושורים שלהם לערבית, מכינות למעשה כבר אנשי קשר שיגיעו לשם, שולחות כבר נציגים ישראלים עם דרכונים זרים, אבל עוד מעט גם עם דרכונים ישראלים. והנה היום, גם בהחלט טיסה ראשונה שעוברת גם מעל סעודיה. יפה, שזה נכון, למרות שיש את הסיפור עם הודו, וכבר יש החברה ההודית טסה מעל סעודיה עם ישראלית. החברה ההודית, נכון. הסעודים נותנים לחברות זרות. אבל אני רוצה רק לחדד את מה שכתוב על המסך, את הכותרת, השר כהן אמר שתי מדינות, אחת מהמפרץ, אחת מאפריקה. יכול להיות שיש שתי מדינות במפרץ? לא, להערכתי... אחת במפרץ ואחת באפריקה. להערכתי זה מה שבחודשים הקרובים. בואו נעדכן את הכותרת הזו. אדוני השר, אתה יודע, אם לא הייתה קורונה, נדמה לי שכל הפסטיבל הזה היה הרבה יותר בולט, הרבה יותר מפומפם, אם כי מנצלים אותו היטב. השאלה היא, מה קורה אצלנו? ואני מחזיר אותנו שנייה לקרקע של המציאות עם קורונה, פתיחת שנת הלימודים. אתה לא מוטרד ממה שקורה פה היום? וממה שקרה אתמול בקבינט קורונה, בחצות כמעט החליטו כן לסגור את הערים האדומות. בוא נחלק את זה לשתיים. אנחנו מדברים על 2.4 מיליון תלמידים שמתחילים היום את מערכת החינוך. אני מגיע אליכם בדיוק מהעיר לוד, שם אני ביקרתי וראיתי את בתי הספר ערוכים. אני שלחתי בבוקר את הקטנה שלי לכיתה ב', אשתי, גם היא... אתה גר בעיר ירוקה. אני גר בעיר ירוקה, כן, אני גר בחולון. אתה לא חוכמה מה שבקרה, אבל יש 24 ערים אדומות. גם אשתי עם הורה. ונעשה, קודם כל, אני אומר, יש שערכות. התלמידים מתחילים. לא פשוט להתחיל שנת לימודים בצל הקורונה. לגבי ההחלטה שהתקבלה אתמול בעניין ערים אדומות, זה אומר שלא חותמת גומי. שרואים, שחושבים, שדנים, שמקבלים החלטות בסופו של דבר. יכול להיות שההחלטה הייתה צריכה להתקבל יום או יומיים לפני. זה לדעתי הערה שהיא במקום. כן? אתה מסכים עם הביקורת על ה... תראה, ההחלטה הייתה צריכה להתקבל לא אתמול, אלא ערב לפני, אבל מערכת החינוך יאמר לזכותה, וצריך להגיד מילה טובה גם לשר גלנט שהיה עסוק במהלך הימים האחרונים, היה ערוך לבוא ולפתוח, והוא אגב היה לו גישה, שהוא רצה לפתוח גם באותם ערים. זאת אומרת, הוא היה ערוך לבוא ולפתוח באותם ערים, באו הגורמים הרפואיים, בא פרופסור גמזו, בא הצוות, והמליץ לא לפתוח, ובסופו של דבר, השיקול הבריאותי הוא זה שגבר. אז לכן, מתוך 2.4 מיליון, 130 אלף, אני מקווה, אתה יודע מה, שגם התוכנית של הרמזור נותנת תמריצים לראשי הרשויות להיות מעורבים בתהליך. תהיו מעורבים... אבל זה לא ראשי הרשויות, לדעתי הם מתלוננים על כך שלא נותנים להם מספיק סמכויות. צריך לתת להם סמכויות. בשטח. צריך לתת להם, ויש להם תמריצים, כי אני אומר לך, ראשי הרשויות חיים בשטח, הם מכירים את התושבים, הם מכירים את האנשים, כן. הם יכולים לראות איפה יש בתים, הם יכולים להגביר את האכיפה, לתת לאותו תושב את כל השירותים עד הבית על מנת שלא יפר את הבידוד, ולכן התוכנית של הרמזור היא בעיניי תוכנית. בואו נדבר קצת פוליטיקה. תגיד, מה קורה אצלכם בליכוד? השר כץ יושב פה ביום חמישי, מכסח את ניר ברקת, ניר ברקת מוציא הודעה לראש שלו, זה נמשך אתמול ושלשום, בכלי תקשורת נוספים. מה זה הקרבות האלה? בעיניי, קרבות שהם... ירושה? קרבות שהם קרבות מיותרים. אני מציע, ואני אומר את זה גם לניר, שיש שר בתפקיד, תן לו לעשות את העבודה. ותן לו לבוא, להוביל את הדברים, להוביל את המדיניות. זאת לא יהיה בעיניך שניר ברקת פותח תחת שר האוצר? אני חושב שזה מיותר. קודם כל, ניר, האלו שאיפה להיות שר אוצר, אתה יודע מה אני אגלה לך? גם לי יש שאיפה בעתיד להיות שר אוצר. זה נושא בהחלט שקרוב לליבי, ואני אומר לך שגם אם לפעמים אני נותן לעצה כזאת או אחרת, גם לראש הממשלה וגם לשר, אני חושב, תן לו לעבוד. אלי, זה התפקיד הכי גרוע, בחייך. לך אני אומר, זה התפקיד שבו אתה הכי הרבה יכול להשפיע. נכון. ובסוף היום אתה נבחרת להשפיע. אני אומר לך שבעיניי, משלושת התיקים הבכירים, חוץ, אוצר וביטחון, התפקיד עם ההשפעה הגדולה ביותר, זה הדבר הזה. אבל ממה נובע מהדם הרע הזה שזורם כרגע בצמרת הליכוד? הזכרתי את קץ ואת ברקת. תראה, אני אגיד... אבל אני יכול להזכיר לך את מיקי זוהר, ואת גלנט, ואת מירי רגב, שכולם שם באיזה מין אי-נוחות כזו. קודם כל, הליכוד היא מפלגת הפריימריז הגדולה ביותר שיש. לדעתי נשארו אולי עוד 2-3 מפלגות. אולי אפילו לא 2-3, לדעתי אתם היחידים עם פריימריז. אני חושב היחידים. כרגע כי מפלגת העבודה נעלמה. נכון, אז אתה יודע, זה דבר שבין היתר גם יוצר תחרות בין חברי המפלגה. אוקיי. ואז לפעמים אתה רוצה לבוא ולבדל את עצמך מהאחרים. לדעתי, אגב, לדעתי זה גם לא משתלם בפריימריז, אגב, בסופו של דבר. לא, אבל השר כהן, זה כבר לא פריימריז רגילים לרשימה. מה שקורה כאן זה קרבות ירושה. אנשים מריחים אולי את סוף עידן נתניהו, אומרים, אנחנו הולכים למעלה. עוד מוקדם. עוד חזון למועד. עוד מוקדם. אני יודע שראש ממשלה עוד יש לו תוכניות, ישב איתי על תוכניות למספר שנים קדימה. אז אתה אומר, אתה חושב שהם התחילו את קרבות הירושה מוקדם מדי? אני חושב שהתחילו בנושא הזה מוקדם מדי, אבל אני אומר, הירי בתוך הנגמש הוא מיותר,
הוא לא מוסיף להם ברמה האישית, ובטח שלא מוסיף בליכוד. אולי זה מה שהם חושבים. אתה יודע, יש כאלה שאומרים, בהצלחה לשני הצדדים, הם צודקים. אז בציניות אני אומר, כן? אז ברור. ניר ברקת צודק על קץ, קץ צודק על ברקת. אגב, כמי שלא פיטר, אני חושב, אתה לא פיטרת אנשים שעבדו תחתיך במשרד הכלכלה, אלא השתמשת באנשים המקצועיים. מה דעתך להתפטרות של שאול מרידור? תשמע, בסוף היום אנחנו צריכים להבין ששלטון פקידים זה אנרכיה. איך עובדת דמוקרטיה במדינת ישראל? יש פה שלטון פקידים? דמוקרטיה עובדת במדינת ישראל באופן הבא. הציבור בוחר את חברי הכנסת שממנה את הממשלה, שבסוף היום ממש את המדיניות שלה. אבל יש פה שלטון פקידים? אם שבא אני אומר לך בנושא הזה, ראש אגף, תקציבים, ויוצא חוצץ, ואני אומר לך, היה ברור לכולם שכל היום במשרד האוצר מדליפים נגד השר, זה לא סביר. אני יודע שמדליפים, אני בטוח שיש לך טיפה ניסיון, אתה לא חייב להגיב בנושא הזה, אבל כאן צריך לבוא ולראות את המדיניות. ואני אגיד לך, הייתה גם ביקורת. וגם שאול מרידור, אני אומר לך שהיה לא מעט מקרים, שלי הייתה ביקורת על האוצר, שאני כשר כלכלה ותעשה, בתחילת משבר הקורונה, אמרנו להם, חבר'ה, תבואו, תעבירו את הכסף. אז אתה רואה שהייתה מדיניות בממשלה לבוא ולסייע, ואתה ראית את שאול מרידור, בנושא הזה גורר רגליים בסיוע לעסקים. למה? כי זה לא נראה לו. והייתה מדיניות שאתה רוצה, אתה יודע, הייתה ביקורת... אבל רגע, שנייה, רגע. אני מבין את התזה שאומרת, נבחרנו כדי לשלוט ולמשול וליישם אג'נדה. חותם עליה, ככה זה בדמוקרטיה. אבל שומרי סף, כלומר, איזונים מובלמים, כלומר, אנשים שאומרים... זה שומרי סף. באים לסף, אומרים לו, אדוני, אתה לא יכול להוציא 2 מיליארד שקל עכשיו כדי שיהיה לי כהן מבסוט. סליחה. סתם, דוגמה אני נותן. סליחה, אבל קודם כל, אני אסביר לך... זה מה שהתפקיד שלנו. אני אסביר לך, אגב, איך עובדת ממשלה. יש פה מנכ״ל משרד אגב, היה מנכ״ל, אגב, אני חייב להגיד, שמואל, בכל תפקיד, היה מנכ״ל מצוין, באמת מנכ״ל מצוין, והוא יגלה לך, אתה חושב שמישהו בממשלה, אני רואה מישהו יכול לרשום לו צ'ק, אגב, לא על 2 מיליארד שקל, גם על 2 מיליון שקל, ואפילו גם אפילו לא על 200 שקל, אתה יכול לרשום צ'ק. כשאתה מקבל החלטה על סכום, היא צריכה להיות מאושרת בממשלה ובכנסת, ושם באים וסורקים אותה. אז אני שואל אותך, איזה החלטה לא סבירה או לא ראויה קיבל ישראל כץ? ממה שאתה אומר... ישראל כץ בעיניי קיבל החלטות סבירות, קיבל החלטות ראויות. יכול להיות שהפקיד לא מסכים. אז אתה יודע מי צריך ללכת במקרה שיש חילוקי דעות? עם כל הכבוד, לא השר שנבחר, אלא הפקיד, כי אנחנו גם ככה עומדים לבחירה. בסדר, גם אני מסכים איתך גם בסוגיה הזאת, אנחנו מסכימים יותר מדי הבוקר הזה. אז בוא קצת, אני רוצה... אבל אני חוזר שנייה כדי להיות איתך בקו אחד, כדי להבין מה שאתה אומר. שאול מרידור, לטענתך, לאמירתך, גרר על הגליים ותקע את הזרמת הכספים לעסקים, כדי מה? כדי לשרת את האופוזיציה? השר קץ ישיר אותו בפוליטיזציה שלך. אני לא יודע אם לשרת את האופוזיציה, אני יכול להגיד לך בכנות, שלפעמים היה לנו תחושה בבטן, שאולי יש כוונות נסתרות כאלה ואחרות. כלומר, ברגע שהמדינה... מה זה אומר? בוא, רגע, בוא, חדד את זה. אתה יודע לחדד אם אתה רוצה. אני אגיד לך, זאת אומרת, הייתה תחושה שאולי יש לו בנושא הזה אג'נדה אישית כזו אחרת. ברגע שהתקבלה החלטה לסייע לעסקים, אתה אני אומר לך, אני בתור שר, לא הייתי מרשה שאצלי 4 שבועות, וכך לכתוב קריטריונים. שאגב, הקריטריונים קיימים. בקורונה זה קודם כל הייתה מלחמה כלכלית. אתה לא מקבל שיש פה מאבק אולי אידיאולוגי, שאומר, אגב, אתה... אידיאולוגי אין שום לא, בעיה. לא, אני אגיד לך, נתניהו... יש בחירות, תתמודד בבחירות, תיבחר, תצליח. נתניהו לפני קורונה, זה לא אותו נתניהו שמחלק מיליארדים עכשיו לציבור, ואני אומר את זה לא כביקורת, אלא כעובדה. ראש הממשלה הבאה עם מדיניות כלכלית מאוד מרוסנת, מאוד קמצנית, אם תרצה אפילו. עכשיו מחלקים כסף. זה לא ניאו-ליברליזם כלכלי. זה סוציאליזם כלכלי. מתי קרה? יכול להיות שבא שאול מרידור, ואמר, חבר'ה, בוא, הפזרנות הזאת תעלה לנו ביוקר. אז קודם כל... גם זניחה אומר את זה. קודם כל, את הדבר הבא. פקיד חייב לבוא ולומר את דעתו, לבוא ולומר את עמדתו המקצועית, לבוא ולהציג אותה. אבל מרגע שההחלטה מאושרת בממשלה ובכנסת, רוץ, תיישם אותה, תפעל אותה. הרי כל ההחלטות שלנו חשופות לעיני הציבור. והנה אני אומר לך, שהייתה בהחלט ביקורת מוצדקת. זאת אומרת, זה לא זורקים מיליארדים סתם, יש פה מדיניות. קודם כל, אני אגיד לך, מתי מקום המדינה, ואתה לדעתי הכי צעיר כאן בפאנל שנמצא היום, נסגרו השמיים למספר חודשים? מתי זה קרה? אפילו במלחמה אתה סוגר ליום, יומיים, ואתה מוצא שדה חליפי לבוא ולהיות. לכן היינו צריכים להיות, ולשמחתי, שאנחנו רואים הפגיעה הכלכלית במשק הישראלי בערך מחצית מהפגיעה באירופה. אגב, אני אגיד לך גם למה זה קורה. זה קורה בגלל שהמשק הישראלי הוא משק שמאוד מוטה חברות הייטק וייצוא. גם שם יש פגיעה, אגב, אני שומע... אין חברה ש... אגב, יש חברות שהרוויחו, אבל אני מסתכל על זה, המשק הישראלי לעומת אירופה פחות מוטה, יותר מוטה ייצוא וטכנולוגיה, פחות מוטה תיירות, בהשוואה למדינות כמו ספרד ואיטליה, ולכן פחות נפגענו. אגב, אני רוצה לעדכן אותך במשהו שבעיניי הוא חשוב מאוד. כן.
אני קיימתי דיון ביום ראשון בוועדת השרים לענייני שב"כ בראשותי. שם אנחנו החלטנו לבוא ולהמשיך את השימוש בכלים של השב"כ. איכון. הכלי של השב"כ, נכון להיום, יותר מ-30% מהנדבקים מאותרים באמצעות אותו כלי. הכלי הזה מציל חיים של מאות אנשים ואלפי אנשים. אבל הוא גם טועה בזה 50% של המקרים. כן, הוא גם טועה, אבל קודם כל, תכף נתון מדהים. הצלחנו לשפר, לא השב"כ, באמצעות האלגוריתם שלו, הצליח לשפר את כמות המבודדים לנדבק מ-11 ל-8, כלומר, הקטנו את כמות בידודי השווא, וגובש מתווה לקיצור תקופת הבידוד. כלומר... אוקיי, רגע, מעניין. זה, אני אומר לך, בתור אחד שהיה... היה החלטה לקצר את תקופת הבידוד? ככה, דיברו על זה בעבר, אם אני לא טועה. דיברו על 12 יום, אז הנה, אני אומר לך כאן, הציגו משרד הבריאות, הגורמים המקצועיים והרפואיים, ויש איתנו גם כאן רופא מוערך מאוד, הציגו את הנושא של קיצור תקופת הבידוד. מ-14 ל? מ-14 ימים ל-10 ימים, בכפוף לכך שביום השמיני אתה תציג בדיקת קורונה שלילית, זאת אומרת, ביום השמיני... אחת. ביום שמיני אתה תעשה בדיקה, ביום התשיעי אתה תקבל תשובה, ביום העשירי, בהנחה שהיא שלילית, תלך הביתה. מדובר כאן בחיסכון של מאות אלפי ימי עבודה, זה עלות משקית שתחסך למשק של 300 מיליון שקל. רגע, בוא נגיע עכשיו, מתי זה יוצא לפועל? נו. כי הקיצור הזה, אני אומר לך, אני הייתי בבידוד 14 בדצמבר, כאשר קבינט הקורונה התכנס בפעם השלישית. על מנת שזה יצא, לא, הקורונה מתכנסת. לא, אני אומר את זה אפרופו מה שקרה אתמול. על מנת שזה יצא לפועל, אנחנו צריכים שני דברים. אחד, הדבר הזה דורש יותר בדיקות. אז על מנת שזה יצא לפועל, צריך, אחד, להגדיל את כמות הבדיקות, כי היום הבדיקות נעשות בעיקר לאנשים שהם, יש להם סימפטומים וצריך לאתר אותם, או לחלופין, אם רמות, אם היקף התחלואה ירד, אז אין לנו יותר גמישות. אגב, אם היקף התחלואה לא יורד, והמספרים הם כמו שהם עכשיו, וראש הממשלה אמר, 800, 700 ומשהו חולים קשה, הולכים לסגר, אתה תתמוך בסגר כללי? נגד לסגר. אין שום הצדקה ללכת לסגר. הפגיעה המשקית תהיה גדולה מאוד, לא צריך, צריך לסגר נקודתי. יש עיר אדומה, יש שכונה אדומה, שים את האדם בבידוד, אל תפגע בעסקים, אל תפגע באנשים. אנשים גם רוצים את תקופת החגים קצת ללכת, כן. קצת לטייל בארץ, קצת להיות במרחבים הפתוחים. השר אלי כהן מתנגד לסגר בכל מקרה? מתנגד לסגר, לא צריך סגר. ואני אומר הדבר הבא, תוך מספר שבועות, משרד הבריאות מגדיל את הבדיקות, יורדים מ-14 ימים ל-10 ימים. בשורה חשובה מאוד. כן, תודה רבה, השר כהן. תודה רבה.